סרטון הסבר לשימוש במסופון MC65 באביב שיגור. נדליק את המסופון. ההסבר הזה הוא לגבי פיזור גוביינות ודמי משלוח. דבר ראשון, אנחנו לא מכירים את המשימה, לא יודעים מי זו החבילה הזאת, פשוט סורקים אותה והמסופון נכנס אל תוך המשימה. אם אני אנסה לעשות אישור, אני אקבל הודעה חסר נתון גוביינה. אני אלחץ לא ואגש אל מסך שירותים. להזכירכם, קיימות 3 לשוניות בכל משימה: פרטים, פרטי הלקוח, לקוח, טלפון, איש קשר, כתובת וכו'. חבילות, רשימת החבילות שהעמסתי שקשורות ללקוח הזה, ושירותים, חבילה חזרה, גוביינה, טופס חתום, ואם היה כאן כפתור גבייה, גבייה דמי משלוח. בגוביינה אני נכנס, לוחץ ב3 נקודות, בצורה נחושה, ומקבל הודעה המפרטת את הצ'קים שעליי לגבות. צ'ק ל-1.8 על סך 100 שקל, צ'ק שני ל-1.9 על 100 שקל, צ'ק שלישי על 100 שקל לראשון לעשירי. קראתי את ההודעות, גביתי את הכסף בדיוק כפי שהוא כתוב בהודעה, אישרתי, ולמעשה היות והחבילה סרוקה ונמצאת במצב ירוק, ניתן לצאת החוצה. האם להמשיך בכל זאת? כן, קראתי וגביתי. מדובר בבית עסק. הודעת אזהרה, לא ניתן לבצע שינויים, ידוע. שם מאשר, חשוב מאוד. חתימה. לאישור. המשימה בוצעה והברקוד ירד מרשימת הברקודים להפצה.